אתה רוצה, הוא יותר טוב ממני. ככה משה אמר. בשביל זה משה נהיה משה רבנו. והרמב"ן שכתב את זה, גם הוא היה משה רבנו, רבנו משה בר נחמן. גם הוא זכה. אבל הם זכו בגלל זה. אדם זוכה בגלל הענווה. אדם חושב, אם הוא יהיה ענב, אז ידרכו עליו, והוא לא יהיה שווה כלום, אז הוא צריך להראות את עצמו מה שנקרא. צריך ככה להגביר חיילים. ואי אפשר מסתבר, להפך. כן, אבל כל דבר, ענבים, ענבים אומר בפסול, כן, ענבים בגפן. יש ענבים שמרקים עליהם. יש עוד חידוש שאני, אין ענבים, העץ של העלמים נקרא גפן. והיה גם נקרא גפן. נכון? כן. אז היה אני, הפרות של הענבים נקראים על שם העתיד. השם שמוצאים הם יין, כן? שזה המטר שלה. כן, בגלל שזה אמרתי. אנחנו דף י"א עמוד ב'. טוב, אנחנו עכשיו מתחילים נושא חדש. בואו נסיים את זה כדי שלא נשאר באמצע הנושא. אני אסכם בקצרה. אנחנו בי"א עמוד ב'. במשנה ראינו, אם אתם זוכרים, במשנה ראינו שיש מחלוקת בית שמאי ובית הלל. אני עוד לא קראתי, אני מסביר בעל פה. במשנה ראינו שיש מחלוקת בית שמאי ובית הלל, האם מותר לסלק את התריסים ביום טוב או לא. האם אדם שהוא יש לו חנות, הוא חנווני, מוכר יין, קמח, סוכר, שמן, שתייה, מוכר את הדברים האלו, ויש לו כמו קונטיינר, ויש לקונטיינר הזה את התריס, שזה הדלת למעשה, אבל זה חלון, שיש לו ציר. יש כאלה שיש להם ציר, שני צירים, למעלה ולמטה, ויש כאלה שיש להם ציר רק בצד, והוא מכניס אותו פה בצד, וככה הוא סוגר את הטבלה, וכאן נגיד יש לו איזה מוט שאיתו הוא נועל. האם מותר לסלק את התריס ביום טוב? בן אדם נתקע עכשיו בלי קילו סוכר, בלי קילו קמח. הוא בא לחנווני, בלי לשלם כמובן, אומר לו, אני צריך ממך שני קילו קמח. אתה יכול להביא לי? אבל כאן יש לי אבל במחסן. יכול ללכת לפתוח את התריס הזה? או נאמר... זה לא בניין, אמרתי, זה לא בניין. או נאמר שלא, אסור לך לפתוח. ואם מותר לפתוח, נגיד שמותר לפתוח, אחרי שהוא פתח, מותר לו להחזיר את התריס למקום? כן. אז ראינו מחלוקת בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים, אין מסלקים את התריסים ביום טוב. אסור. למה? כי זה כמו סותר. אתה עכשיו מוציא את התריס, כמו סטירה, אתה סותר עכשיו את הקרוון הזה, את הקונטיינר הזה. לדעת בית הלל, לדעת בית הלל, לא רק שמותר להוציא, מותר גם להחזיר. ולמה? כי אם הוא יפתח את החנות ולא יסגור, הוא יבוא במוצאי החג וימצא שם מדפים ריקים, אנשים יגנבו לו. אז הוא יגיד... אז כשמישהו ייתקע בלי מצרכים ביום טוב, יגידו, שמע, לא משתנה לי לפתוח לך, אני עלול להיתקע, אנשים יגנבו לי. אז זה אחד מהדברים שהחכמים התירו סופה משום תחילתם. התירו לסגור, כי אם לא תתיר לו לסגור, הוא לא ירצה בכלל לפתוח. זה המחלוקת של בית שמאי ובית הלל. אבל איך אתה מתיר לו לפתוח? הוא יושב מחנות כל היום. הוא לא יושב מחנות. למה שהוא לא יושב? כי יום טוב היום. מה עשו? מה אכפת לו? מכירות, פתאום. לא, זה רק לפי קריאה. רק לפי קריאה. איזה קריאה. מסבבית מאוד. זה כבר פה סעלם של ה... מה? כמו סוג של דלת. מה? זה צורך, יצור. זה לא דלת. אז יש שקל במקום, ויש לה ציר קבוע במקום. כאן אתה מוציא את כל התריס. אתה מוציא את כל התריס, שם אותו בצד, פותח,
מביא לו את מה שאתה רוצה לסגור בחזרה. לצורך יום לפתוח. זה הדרך של הפתיחה והיציאה של המקום הזה. היית או? השאלה היא האם מותר? יש כאן מישהו בונה וסותר? לא, אבל מה זה, מה זה, זה הגיעה. דוד שמה, יש כאן בונה וסותר. אקראית, מתקע, חסר. זה רק מכירה אקראית, אז אתה לא יכול לשבת כל היום. לא, לא, מה פתאום, ביום טוב, מה מכירה? ביום טוב. מקח ומקח. לא, מה? מה, זה לא מכירה כל היום? אם אתה מתיר לו לפתוע את התריסים, מה שאתה מותר, אתה מתיר. יש תחנות הזאת, אתה בא אומר לי, תקעתי בלי יין. יין ככה, ממש משמר, מדר, חזור למדר. אז אגב, זה רק אקראי, לא... בוודאי שלא יפתח לי שאלת הלויון, בוודאי זה פשוט, זה נורמל כל אין. מה זה פשוט? מה כל כך פשוט? מה זה פשוט? אם אתה מוצא לי אינטרס, הוא לא מצליח לבוא. הוא לא יושב למכור. למה שלא יושב? כי הוא טוב עליו. למה למכור? מה? הוא יש חוצה למציאה. אסור לו למכור. מותר לו, למה אסור לו? לא בכסף. אנשים שנתקעו, כולם נתקעו. מה? מה? מי שנתקע, כן, לא, לא. יש הרבה נתקעים. בסדר. מי שנתקע, שואל אותו. אז הוא לחכה להם, בא הוא. כל אחד יש לו קיר אותה. אז אתה יודע מה, הוא לא נתקע, הוא פתאום בא לו קיר גרעיינים. בסדר, יבוא אליי, נפתח לו. אבל מה אכפת לו, יש לי פתוח, יש לי כיסא איתך תהילים? אסור לו. כן, בא לי יין עכשיו לסור. לא, אני חושבת עם האישה והילדים. אבל הוא נותן מתוך אינטרס לעזור לקהילה, הוא לא נותן מתוך האינטרס של המכירה. כי הוא מפסיד מזה, הוא מפסיד סחורה עכשיו. למה הוא עושה סחורה? אחר כך אותו, הוא יקבל. זה כחלק מאותו עניין של לעזור הקהילה, אז הוא מחזיר לו. על הדרך לעזור לו בהתנדבות, לעזור ב... בסוף הוא יקבל הכל. בסוף, אחרי השעה. אם הוא מהלבסטה, הוא לא יפתח של קילו קמח ושתי קילו בציון. כן. למה לא? למה כן? מה, הוא צריך ללכת להתאמץ, לפתוח את כל זה, לזה? כי למה? אם אני לא עושה... אתה תעבוד לו, זה... אם אני לא... אשתך לא תכין את הלחם. אל תוכל. היית צריך לחשוב על זה. יום טוב, רק יום טוב. ואתה לא תשתה יין ביום טוב. היית צריך לחשוב על זה. למה לא? נו. מדברים פה על... אבל לא, אם אתה כבר מתיר לו לפתוח, אז יש כאלה שיקפצו על היתר. זה עזוב, זה עזוב. לא התארנו לו לפתוח באופן קבוע, אבל אתה בא אליי, מבקש משהו, ואני פותח לך בסוגר מיד. אבל הביצוע של המנחה של הפתיחה, התארת לו את הביצוע של הפתיחה, נכון? אז הוא כבר פתח. לא. פתח. נתן לך את המוצר? כן. יסגור מיד ולך הביתה. מיד. אני רוצה לך. כן. אני יבוא אותך לך. אני רוצה לך. יבוא אותך עוד פעם תפתח. אז אני לא אפתח. אל תפתח. אל תפתח. אל תפתח. חייב. מה יש לך? לא נראה לך, הם מאוד הגיוני. לא, לא, זה ראש של אנשים שיקפצו על המציאה בשביל לעשות כסף. לא, מדברים על האדם ירא שמיים, לא אדם עם ראש בקיר. היום בן אדם הוא ככה... זה מה שעומד לו. לא מדברים על בן אדם שחפצים לעשות שטויות. לא שטויות? זה שטויות, מה? אבל התארת לו. התארתי לך שאתה בא אליי, אני עושה לך טובה, שלא תימנע משמחת יום טוב, ואני נותן לך בסוגר מיד, הולך לשבת עם אנשי הילדים, לאכול ולשתות וליהנות, לא לשבת בחנות. צריך להדגיש את זה, שזה המצב. להדגיש את זה, שזה המצב. זה המצב, מה? בשבוע שעבר... לא, כי יש פה העניין של... עכשיו גם שעבר על המלאכה עצמה. נעילה או לא נעילה? תפתיל לתת לך שכסף מותר. איך הרגילות של הזה, באיזה אופן מותר לאדם לנקוב, באיזה אופן לא. אני חושב שגם... דיברנו על זה לפני כמה חודשים. אמרתי כבר שבוע שעבר גם, שלקמן בסוף פרק שלישי נראה באיזה אופן מותר לו לאדם ללכת אצל החנווני ולקנות. יש אופנים שמותר, יש אופנים שאסור. זה כבר נראה לקמן. עכשיו, לא דיברנו על האופן שמותר או שאסור, דיברנו על סילוק התריס. טוב, אז נראה. מתניתין ולא כי היה איתנה. בכלל אותו, בשלמה. שצת, מתניתין ולא כי היה איתנה, נתניה, אמר רבי שמעון בן עזרא, מוביל בשמם וקדוש שמספים חצים יום טוב. לא נחלקו אלא להחזיר. שבית שמאי אומרים בין מחזירים לבית דינונים ואף מחזירים. יפה מאוד, עד כאן. כבר, בברייתא הזאת רואים שהמשנה לא נקרא רבי שמעון בן עזרא. למה? כי רבי שמעון בן אלעזר אומר שאין מחלוקת שמותר לסלק. כל המחלוקת זה האם מותר להחזיר או לא. אבל לסלק את התריס, זאת אומרת לפתוח, לכול העלמה מותר. משום צורך יום טוב,
לכולה ארבע מותר. גם להחזיר צריך יום יום טוב. מה? גם להחזיר זה יום טוב. להחזיר זה לצורך לא להפסיד. צורך יום טוב, למה צריך יום טוב? שאם אתה לא תתן לו לסגור, הוא יישאר...